איצקו, תדבר קצת על המתכון. מה יש לנו פה? זה אבד מעושן. לחמאה. חמאה. פטריות. פטריות. בניון, כי פורטובלו לא מספיק. אוקיי. ראיתי שם איזה צמח ירוק כזה. בזיליקום. בזיליקום קטוש. אוקיי. שמנת מתוקה. אמרת? חמאה להסמכה. תנסה לזכור מה אתה אומר כבר, כי אחרי זה מבלבל את הצופים. מדבר. אם אתה אומר 5 פעמים שמנת מתוקה, הם חושבים שאתה מתכוון לשים. אוקיי. זה היה מותר להרוג. רגע, אז שמנת מתוקה פעמיים או פעם אחת? שמנת מתוקה. אוקיי. פעמיים שמנת מתוקה, אחד בזיליקום. פרמיז'ן. חמאה להסמכה. קטנה בסוף. כן. ומרתיחים את המים לפני, זה שמתי לב. פסטה, כן. חייבים שהמים יהיו מתוחים. אני חושב שזה מקבל אצלי, המאכל הזה. המאכל הזה אצלי מקבל מתוך 10 אפשרי 10 נקודות. אני לא יודע, אם היה יותר הייתי נותן יותר. 10 נקודות לאיצקו על ה... 10 נקודות לאיצקו על הספגטי עם חזה אבז מעושן. עכשיו, אנחנו לא מאשנים את החזה אבז בעצמנו, זאת אומרת, אין צורך לעשות את זה כבר. הוא מאשן את המשהו, הוא מאשן מה שהוא מאשן. אהבתי את הניהול, תודה יפה. בוא, יד ימין חזקה. אתה אכלת את הדג? בטח. משהו. משהו. על פרוסה, אגב. הקטע הזה של לשים את הסלט הזה על פרוסה הוא חזק, כן. אתה יכול לחזור רגע לקטע? כן, לוקחים פרוסת לחם, אני יכול לעשות את זה אפילו. פרוסת לחם. זום על האצבע. טוב. יאללה, עמוס. צריך למרוח איזה שווה, אחרת זה לא שווה. אחרת זה לא שווה. ביס. ביס. עוד נשארו לנו הביצים, חבר'ה. וואו. מה זה וודקה? היה לנו וודקה? אני צריך להביא. וואלה, לא אמרת את זה ברשימה של הגרידיאנס. תחזור אליו רגע. יש לנו פה משהו להוסיף למתכון של משהו חשוב, כאילו, הוודקה. בעצם שמת וודקה בתוך הזה. עכשיו וודקה בא בבקבוקונים קטנים? זו טיפה. איפה זה? זה רדיוטי, זה מצאתי בבית. מסתי איזה מה? זה הטבקות, הבנתי. זה הטבקות. עובדים עם מה שיש, אני אוהב את זה. האמת היא שאני בשטיפת כלים, כשאני שוטף כלים זה... המוח שלי מתרוקד לגמרי. פשוט לא חושב על כלום. לי זה עוזר, לי זה עושה הרגשה טובה, אתה לא חושב על כלום, רק על ה... צריך עוד קצת סבון על זה, למשל, איך אני רוחץ רשת? איך שוטפים רשת, קיבינימט? תשמע, בעיקרון יש שתי אסכולות עיקריות של שטיפת כלים. אחד זה שאתה לוקח צלחת, מסבן אותה ושוטף אותה. לוקח עוד צלחת, מסבן ושוטף. השנייה זה שאתה מסבן את כל הצלחות, ואחר כך שוטף אותם ביחד. ואני היום עבדתי לפי השיטה השנייה. בדרך כלל אני עובד לפי הראשונה. זה משהו כפייתי, אני אוהב לגמור משהו ואז להתחיל משהו. לא, אל תספר, בדרך כלל אתה פשוט נותן למישהו אחר לשטוף. אוקיי, בדרך כלל אני באמת נותן למישהו אחר לשטוף, אבל אם אני שוטף, במקרים שאני כבר שוטף, אז אני משתמש יותר בשיטה הראשונה. חייב להגיד לך שהשיטה השנייה יותר יעילה באיזשהו מקום. חרמות צריך יותר סבלנות קצת, אולי נשאר פה בצמות סבון. זה לחם אחיד בעצם. זה לחם אחיד. זה הלחם של הפועלים. זה
לחם שמחזיק מעמד עד אחת בצהריים. כן, אבל בגלל זה כל כך זול, כי הם לא יכולים לשים חמרי משמר, איך אומרים לזה? שמירה. לשמר לאורך זמן. הדברים האלה זה יקר. לא חומרי שמירה, לא אומרים חומרי שמירה, שימור. לא, משמרים. משמרים. חומרים משמרים. הם שמים שמרים וזה לא משמר. אבל פעם היה פה פתק קטן כזה שעומד בגין של המאפייה. היום אין להם את הגאווה הזאת. אין להם את הגאווה הזאת. היה פתק שכתוב מס לא שולם. כשאני הייתי ילד הייתי בטוח שזה הלחם הכי טוב בעולם. ונסעתי עם סבא שלי לצרפת, ואני נכנס לפני כל אלג'יריה, ואני לא מוצא את הלחם הזה. ואני אומר לו, בואי, מה הולך? בואי, לחם טוב פה. זה בטוח מלא, כפרי צרפתי. אין לחם הכי טוב. הירכתיים המשלח. מה זאת אומרת עם הירכתיים? תבוא עם הירכתיים קודם. תקשור את הירכתיים קודם. אין מושג זה משלח ניסיוני כזה. כן, כן. זה אותו אחד... הוא כאילו, כן, כזה שלא רוצה לאכול אף פעם. ערוץ בקומה, כן. נראה אותו לא אוכל היום. יש לו אחד. יש לו זקן ההוא שיאכל בהתלהבות. הזקן אוכל, אבל הזקן אוכל יותר מדי, זה כבר לא בריא בשבילו. זה עושה לו טוב. הוא עושה לו טוב, אבל הוא זקן, וכל הכולסטרול הזה, לא נעים לי, אתה יודע. שמע, עכשיו ברצינות, מספיק עם הצחוק. יש לנו פה ספגטי עם חזה אבז מושן. כן. אתה אומר? איפה הילד הלך? בוא'נה, הוא נעלם, זה לא יאמן. אתה לא מסתכל עליו שנייה, הוא נעלם. אחד, רגע, אחד, שתיים. איפה הסיר? איפה הסיר? אתה יכול לשים פה, הם יאכלו את זה בשנייה. רגע. מה זה, לבוקר הכנתם את כל זה? שים לב לסיר, שים לב לסיר. לא, באמת, תסתכל רגע. חשוב לי, אני לא רוצה לעצבן אותך. יאללה, בסדר? תודה לך. יאללה, להתראות, ביי. יום טוב. לא, אני צריך... זה טוב לקלוזאפים. רגע, מה אתה אומר? אתה שמת לב מה הלך שם היום? זה חזה אבז מעושן עם ספגטי. מי שלוקח ראשון. כן, לגמרי. נו, מהר. יאללה.